היי, כל צופי הערוץ, ברנרד אבן צ'אט, 100,000 סאבסקרייברס. תודה שהצטרפתם אליי כאן, ביום הבחירות, לבחור בערוץ היוטיוב הכי טוב בעולם, שלי. אני! סתם, יש ברור הרבה יוטיוברים טובים. בטח כולכם שואלים אותי, במי אתה בוחר? במי ברנרד אבן צ'אט בוחר? תשובה אחת ויחידה ופשוטה. אני בוחר במלך המשיח, שליטה, הרבי מלובביץ'. הרי אני חסיד חב"ד, נכון? ועוד דבר, ברצינות עכשיו, בקלפי אני לא הולך, כאילו אין לי מה לחפש שם. ביי, יום טוב לכם, נתראה בסרטון הבא הארוך והיפה.